היום אנחנו נעשה פרק של משחק, אולי עוד משחק, נראה מה יהיה. זה יהיה הרכב שלנו למשחק. ויאללה, קדימה, בואו נעבור למשחק. אוקיי, המשחק הוא בבית שלנו. קדימה, בואו נתחיל. פדרו רואה את מוסס. לקנטה. רואה שוב את פדרו. קנטה, רואה פה. מנסים למצוא את הזר, לא מצליחים. עכשיו ווסטהאם תצא להתקפה מהצד השני עם קויטה. הוא עבר טיפה יפה, מסר את הכדור, אבל הוא איבד. אחר כך, ושוב, אני מאבד את הכדור, איזה טעות. יכול להיות פה משהו מעניין. וזה, איזו הצלה של קורטואה. ויהיה פה קרן לווסטהאם, יונייטד, היו. מעלה את זה וזה שער. לא, איזו החטאה. ועכשיו אני אצא קדימה. תראו אותי, הנה פדרו. פדרו לא מהיר, אז אני אחכה להצטרפות, הנה. עזר. רואה בצד השני מרקוס אלונסו. אין לי למי למסור. קשה למצוא למי למסור. ועכשיו הנה מצאתי מטיץ' מאבד. משחק דו צדדי, תמיד יש התקפות משני הצדדים. ובינתיים קורא את זומה, למסור פה למטיץ', אבל מטיץ' מאבד שוב, מטיץ' לא מרוכז. עכשיו ווסטהאם טובה מאוד, יכולה עוד להפתיע, כמעט הפתיע, אבל איזו החטאה. ועכשיו יכול להיות פה משהו עם מרקוס אלונסו, צריך לקחת את זה, וזה שער! אנטוניו כובש, ואני צריך לחזור מזה עכשיו, אני אעבור לאטאקים, ואני לא יודע מה קורה לי עכשיו. נעבור לאטאקים. קנטה, עוד פעם הוא מאבד, אני לא טוב פה. איפה אמבפה? איפה עזר? ועכשיו, הנה, קייל חוטף, קייל מוסר את זה, מצליח למסור לפדרו. פדרו מחפש, מוצא אמבפה, מוסר, מנסה למסור, אמבפה. הוא לוקח שוב את הכדור, אמבפה עובר, אמבפה בועט, וכמעט כובש הצלה גדולה של השיר של ווסטהאם. עכשיו פדרו מעלה את זה חלש מדי, אבל עדיין מרקוס אלונסו לוקח, עושה את זה לקנטה, למוסס ברגל שמאל, כמעט כובש. מוסס בועט את זה החוצה. ואדריאן בינתיים במופע מצוין, השיר של ווסטהאם. עכשיו היו מאבד את זה. עכשיו אמבפה רואה את עזר. מוסר את זה לאמבפה, ועכשיו הנה נגולו קנטה רואה את פדרו בועט חלש מאוד. עוד קרן לצ'לסי מהצד השני, פדרו יעלה את זה פעם הוא מעלה את זה טוב. ולמה מרקוס אלונסו זז? אני ראיתי אותו שהוא בא לנגוח והוא זז, לא מבין את זה. אני צריך את השער הזה בשביל להיות רגוע. קנטה לא מצליח למסור טוב, ועכשיו נובל מנסה למסור, ועכשיו הנה אני מוסר לפדרו מאבד, והנה אמבפה חוטף, אמבפה רואה את קנטה מאבד. לא מאמין, אני לא צריך לעבור פה אף אחד. אוקיי, עכשיו מוסס חוטף, פדרו רואה את מוסס רואה את מרקוס אלונסו מהצד השני, רואה את הזר יגיע, עושה את זה קנטה עובר, קנטה רואה את אמבפה למטיץ', רואה את פדרו תבעט, בועט את זה החוצה, שוב פדרו מחטיא את זה. אבל התקפה מצוינת שלי, לא סיים את זה בשער, אכזבה. הנה שוב, הנה קנטה, פדרו הוא בינתיים השחקן שאני מוסר אליו הכי הרבה בהתקפות, ותראו את קנטה,
וואי, גם זה בחוץ, לא מאמין כמה הזדמנויות יש לי ואני מחטיא את כולן. זה ממש מעצבן. שוב מטיץ', רואה את קנטה, רואה את פדרו, רואה את מטיץ', לפדרו, מישהו עיבד כבר, פדרו מסר את מטיץ', באתי לבעוט ואז הוא איבד. אבל עדיין אני במצב טוב, למרות שהם ב-1-0, אני יכול לכבוש. אני עושה הרבה יותר מצבים שלהם, ועכשיו קיי ילחץ את היו, לוחץ אותו, אני צריך לחטוף. תראו איזה התקפה, וזה בידיים של קורטואה, ועכשיו עזר, רואה את מטיץ', רואה את קנטה, את אמבפה, רואה את... איזה חבל, איזה בסה. קנטה לוחץ וחוטף, עכשיו פדרו, קדימה, תראו את פדרו. אבל כמה אני יכול להיות לבד, והכדור יהיה של ווסטהאם, יוצא את זה מהר, ועכשיו פדרו, מה? לא מבין מה קרה על פדרו. עכשיו עוד פעם ווסטהאם תצא קדימה, וזה משחק מאוד חשוב, אסור להפסיד אותו. אנטוניו, לפחות תיקו, אני רוצה תיקו, או ניצחון. קנטה, עזר, נו, מה יש לו לעזר? אני צריך... עזר לא טוב. הנה, פדרו, רואה את אמבפה, איזה יופי. לקנטה לאמבפה, מנסה לקנטה, כמעט קנטה מגיע. ועכשיו הוא ילחץ, ביחד עם פדרו. כן, יעבור לו 2 דקות תוספת זמן. זרד לוחץ. נו איך הוא לא הגיע לזה? וואי, איך הוא לא הגיע לזה? מה? איך הוא לא הגיע לזה לפני זה? עכשיו היו נובל מאבד, ועכשיו תן לצאת מתפרץ. נו מה, אני לא מבין את השופטים האלו. לא מבין בכלל. אני לא אעשה חילוף פה. בואו נשחק. תחטוף לו כבר. חטפתי יופי. בואו נצא קדימה. מטיץ'. רואה את אמבפה, רואה את קנטה, רואה את אמבפה, עיוות. לא טוב, נו. לא טוב בכלל. אלונסו, רואה את עזר דובר, עזר מעלה. לאן? אבל בכל זאת השוער נגע. פדרו. מעלה את זה בפנים. לא טוב. עכשיו מה הוא עושה? נו באמת. הם יצאו קדימה, אני לא אתן לזה לקרות, אני לא רוצה שהם יצאו קדימה, אבל בכל זאת הם יוצאים. אני אנסה לחטוף להם. מהלך נהדר שלהם עד עכשיו. הם טובים. ועכשיו קנטה חוטף, רואה את אמבפה, לעזר. נו כבר, לא מצליח לעשות דריבל אחד עזר. לא יודע מה קורה לעזר ולי. אוקיי, עכשיו. איך היה פאול? אני לא מבין. עזר לוחץ גם הוא. נו כבר, שיעשה משהו עזר. הנה קנטה. אמבפה. איפה עזר? הוא לא פותח. נראה לי, אני לא יודע מה קורה איתי. אני רוצה רק לתקוף עכשיו. אני חייב את הגול. מה זה משנה 1 או 2-0, או אפילו 3-0. זה לא אכפת לי, אני רוצה את הגול. שים לו כבר גוף, תעיף אותו. כבר. שקדימה מטיץ'. הנה קנטה. אמבפה בועט, יש. 1-1. אמבפה, כובש את אחד השערים היפים, תראו את זה, קנטה מוסר, אמבפה בנגיעה, שם את זה בפנים.
עכשיו אני אחזור, אני אעשה רק הטאקינג. אני מצטער שאני לא יכול לעשות סרטונים יותר ארוכים. זה מה שאני יכול לעשות. אוקיי, יאללה, פדרו. זה קדימה, פדרו. מצוין. היי. יש פה עבירה. זה יהיה כרטיס צהוב. קויוטה. קנטה. עובר. מעלה, וואו, איזה הצלה של אדריאן, לא מאמין. אני רק לוחץ עכשיו, לא אכפת לי. אני לא רוצה טקו. עכשיו פדרו. קנטה. מטיץ' מבפה, אבל מבפה לא צריך לעשות ממש טוב. עכשיו, וסתם, אדריאן השוער של השוער מצוין האמת, לפי מה שאני רואה עכשיו. כן, אז אני אעשה רק את המשחק הזה ואפסיק, כי אני לא יכול, אין לי כל כך הרבה זמן. זה לא על הכתפיים שלי הזמן של הסרטונים. אני מאוד מצטער. גם אותי זה מצער. אוקיי, עכשיו. באמת. זום התעיף. מזל גדול שיש לי את קורטואה בשער. עכשיו תורה, מעלה, כדור טוב! לא מאמין, שער! של פגולי. לא מאמין על זה. אני אעבור להלאה אותה טק, ועכשיו אני אתקוף, אני רק תוקף. עזר, תראה מה אתה יכול לעשות, אתה לא מראה את הכלום במשחק. יאללה, מבפה. טוב. אני חושב שאני אסיים את המשחק הזה בטקו, האמת. זה הניחוש שלי מהרבע שעה האחרונה. הנה עכשיו זה יכול להיות גול. איזו החטאה שלי. אני לא מאמין למה שראיתי עכשיו. איך אהבתי את זה כל כך רחוק. איך לעזאזל אהבתי את זה כל כך רחוק. לא, בכלל. הייתי יכול כבר להיות בטקו ואולי אפילו להכניס את השלישי. עם הזארד. עזר. טוב, תמסור. קנטה. טוב, קנטה תיבד. מה? הכל מעל השער, לא נשאר לי הרבה זמן, נשאר בסך הכל 10 דקות של המשחק. לא מאמין, נו. עכשיו הנה, מוסס, תן לי משהו. מבפה, רואה את עזר, עובר. עזר, בועט. ועוד פעם, ומחקים. לא הייתה פה עבירה. עכשיו נמשך חוזר. אוקיי, עכשיו רייד. מעיף את הכדור. הוא עושה עכשיו מספרת, אבל זה היה בחוץ. אני לא כל כך מתלהב ממספרות, גם אם יש גולים. כמו גול רגיל בשבילי. קנטה, רואה את מטיץ'. רואה את קנטה בחזרה. זה לא מגיע אליו, זה מגיע אל... אוקיי, אני לא עושה שום חילוף, אין לי זמן כבר. אני עושה סלחץ, ותראו עכשיו את בסור עליו כבר, מטומטם. לא היה פה עבור. אוקיי, אז הפסדנו את המשחק הזה. למה 4 בחומה? כולם יעלו למעלה. וואו. זה סתם שמשוך זמן הם בעטו ככה. הפסדנו את המשחק הזה. אני לא חושב שיש עוד סיכוי. עכשיו בואו נצא קדימה. קנטה, רואה את מרקוס אלונסו. רואה את קנטה בחזרה. כדור טוב, קנטה. אוקיי. הנה, מה אמרתי לכם? הפסדנו. אוקיי, עכשיו פדרו. וקנטה, רואה את
והפסדנו את המשחק הזה. גמור, זהו. הפסדנו את המשחק הזה. הפסד בבית 2-1 רייד שוב מעיף את הכדור כמובן, אבל רגע, לא יכול להיות לנו עכשיו התקפה מתפרצת. למה? השופט הזה תמיד עוצר את המשחק. לא משנה, הפסדנו 2-1 בבית. הפסד מאוד מאכזב. אני מאוד רוצה למכור את הזר. וסתם רוצים על אספיליקווטה 64 ב-35, ואני חושב שזהו. פה אני אסיים את הפרק. אני מאוד מקווה שנהניתם, למרות שהפסדנו אני גם נהניתי. משחק הבא אנחנו נשחק מול וואטפורד, ויאללה ביי.